כאן גיל מזרחי, והיום אנחנו בעוד סרטון של קלאש רויאל, והייתי פה היום אורח מיוחד, פלג, תגיד שלום. שלום. אז וואו, יש לי סרטון מה זה טוב. פלג עוד בא אליי, שנייה, אני בחדר שלי, סתם משפר רילספל לרמה 4, סתם משפר רילספל, רוצה לשפר את הסקאמי, אמרתי לא, בא פותח פריצ'סט, יוצא אינפרנו טאוור, יוצא 10 נייט ופרינסס. קטלני חבר'ה, אז כן, כמו שגיל אמר לכם, פרינסס, מפריצ'ס, מאוד קטלני. אנחנו באנו, חשבנו אפיק, פתאום אנחנו רואים סימן שאלה צבעוני, באמת קטלני חבר'ה, באמת. יצא פרינסס. אז אני אפסיק את הסרטון ואני אראה לכם את התמונה של הפריצ'ס. אוקיי חברים, אז חזרנו, וכפי שאתם רואים, אז כמו שאמרתי, אני משפר XP, אני רוצה לשפר סקאמי. והיה לי הודעה, סליחה על זה, היה לי הודעה שיש לי פריצ'סט, הכנסתי סתם ככה, פתחתי פריצ'סט, רואה 3 פתיחות, רואה רר, יהיה פה איזה אפיק נחמד, ונכון שאתם מקבלים אפיק, יוצא 9 קומנים, פעם יצא 10, בכלל לא שמתי לזה לב, אז יצא לי את הנייט ופרינסס. כן חבר'ה, לי היה 4 פתיחות ויצא לי דלוג, וזה מאוד קטלני כי יצא לו 3 פתיחות, אני חשבתי אפיק, פתאום רואים סימן שאלה צבעוני, באמת מאוד קטלני. פרינסס, שיוב, זה לג'נדרי הרבי שרציתי. אז אני אחזור לקלאש ונעשה איזה משהו מיוחד. אז חברים, אנחנו נבנה פה דק של לג'נדרי ממירו קלון, כי יש לי 6. שנייה, פלג עוד מעט יסביר לכם קצת. כן, אז כן, בזמן שגיל בונה פה את הדק לג'נדרים, אני אסביר לכם על הדק. הוא שם פה כל מיני לג'נדרים, והוא שם גם מירו וקלון. כן, אז כן חברים, זה היה מאוד מאוד קטלני שהוא השיג את זה. אנחנו אכלנו אחרי גיל סיים לפניי. אני הלכתי סתם ככה לפתוח פריצ'ס. אחרי זה אני באתי, רואה אותו פותח פריצ'ס, ואחרי זה בום. וגם פלג, בהתחלה רציתי לעבוד עליך, כאילו יצא לי עוד אלקטרו, ובכלל לא הייתי צריך לעבוד עליך. יצא לי פרינסס. כן חבר'ה, וגיל מוכן עם הדק. רגע, בוא ניכנס לקלן. בוא ניכנס לקלן באטל חבר'ה, אוקיי. נראה מי עונה. אוקיי חברים. בינתיים שגיל ישחק, אני אשדר לכם טיפה פה על המשחק. נחזור לכם שלנו. כן חבר'ה, נכנסו עלינו אחרי איזה שעה. כן חברים, אז אנחנו פה מתחילים איתמר. יש לו ספארקי. שזה אחלה. אוקיי חבר'ה, הוא מתחיל פה עם סקארמי, התחלה מאוד מטומטמת. בוא נזרום איתו. לא, אני לא יכול. וויזארד, וזה לא יעזור. איזה מפגר, הוא ופקה, הוא גם קינגס טאוור, אין לי כלום יא אבל. אוקיי חברים, ככה זה את הפרינסס, כדי שלא יפגעו בה. בפעם הראשונה, אוקיי, הוא שם את הפיירבול, וזה לא פגע בפרינסס, הוא שם לפני. אוקיי, הם לא יודעים מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות, הפרינסס, הוא שם פה את הבנדיט כדי למשוך את הפקה, אבל האייס וויזארד פוגע בפרינסס אחד, אבל תראי, אבל לא, הפקה עשתה 2 מכות לטאוור, והוויץ' הזאת עושה... היא עשתה לטאוור? וואו. לא, היא לא עשתה לטאוור. אוקיי, גיל שם פה את... אני שם נייט הוא וויץ'. שם פה את הנייט וויץ'. קלף חדש שיש לי. לא, אני אשים גם אייס וויזארד. אוקיי. זה ילך לו, יוצא הבץ, והם לא עושים כלום. אייס וויזארד חלש. אז כן חברים, פה... בוא נשים פרינסס לצ'יפ דמג'. שים בלון. שם בלון. ברור לשים וויזארד. מעולה. עוד מכה. טוב. אז כן, אני שם ככה את האלקטרו וויזארד. אוקיי, צורה לא ממש טובה. עכשיו אני כלום. מה אתה עושה? וואי. אוקיי. איתמר שם פה את אבל זה לא זה כי הוא... אז זה כזה לא משהו, גם הדק של איתמר זה לא משהו, הוא הראה לו קינגס טאוור שלם, בהתחלה הוא התחיל בדרך הכי מוזרה. כן חבר'ה, והוויזארד נותן פה מכה. עכשיו אני אתחיל להפגיד פה עם הלג'נדרים בדאבל איקסר 3, 2, 1. אוקיי. ספארקי, אוקיי. וואו. עכשיו מנקלים פה 2 נייט וויץ'. לא 2 נייט וויץ'. פרינסס על הכל והוא פספס, אוקיי, זה טוב מאוד. כי הוא שם את הפיירבול לא בפרינסס כמו פעם שעברה, אוקיי, הוא שם פה את הזאפ כדי
אולי להעתיק או, את מעולה. הספארקי. יצאנו מזה. אוקיי, אבל שיט. הפקה. מה אתה עושה? הוא שם קלון כמו הוא איזה מבזבז חמור. טוב, הכל או כלום. אוקיי, חבר'ה. אוקיי. נייטוויץ' חייבים. אוקיי, חברים, אוקיי, עוד דקה נתנה פה את הדעה שלו. כן, נייטוויץ' תקנטר פה את הפקה, זה אחלה. מעולה! הנייטוויץ' הרגה פה את גם אין לי את הברברים את וכל זה. טוב, התקפה ש... היה פה קצת תקיעות. אוקיי, כנראה חברים. הפסדנו. רגע, לא, הפסדנו. יש סיכוי. אין הרבה. אוקיי, חברים, אנחנו נחזור אליכם בעוד כמה דרך. אוקיי, חברים, אז חזרנו. עוד פעם האיתמר הזה. אוקיי, חברים, הוא צוחק פה. איתמר, לא להפעיל אותה קינגסטאוור, אני הורג אתכם טוב. אוקיי. אם זה השלהם כזה, אני שם את האלקטרו עליו. אולי הוא עושה זאפ. נשים כאן אלקטרו. נשים כאן פרינסס שתעזור. טורנדו. נשים אייס ויזה. האם הוא יפגע ספארקי? הוא לא פוגע. הפרינסס חזקה. נייטוויץ' מהר. שים פויזן. אחלה פויזן, תאהבתי. הוא בזבז פיירבול, אוקיי. עכשיו אתם יכולים לתת לפוש. אולי נשים בנדיט, אולי. כן, חברים, תיתנו לגיל סאב, מאוד מגיע לו. גם הוא לפלג. משקיע מאוד בשבילכם, וגם לי יש ערוץ, כן, פלג, אולי חלק מכם מכירים. וואו, אין לי. תנו סאב לגיל, הוא מאוד משקיע. אני כבר... וואו, איזה גרוע הוא. אנחנו... תרשמו לנו בתגובות אם אתם אוהבים שאנחנו ביחד. ואם אתם אוהבים גם את הפרינסס, זה קלפי, אם זה קלף טוב. תרשמו לנו רעיונות איזה סרטונים לעשות. אפשר גם מחוץ וואו, תסתכל איזה אופי. אפשר גם וואו, לא. מחוץ לקלש. התפקשש הכל. וואו, היא עוד לא... זה. רגע. בום! כלום. הוא נתן מכה! טוב מאוד, אבל הוא נתן וואי. מכה. הוא הרג את הבומבר. וואי, יש שם קלון, אני לא שמתי לב הוא בזבז טורנדו, אוקיי חבר'ה. הוא שם נייטוויץ', הוא שם את הסקארבי שלו. האם הם ייקחו אותו והוא והוא פספס את הנייטוויץ'. אני שם עוד נייט. לא. אוקיי חברים, גיל שוקל פה אם לשים נייט. בוא נראה איזה נייט ינצח. ברור שהיא. לא, אל תשים, לא, יש לי אלקטרו. בום, אלקטרו לא תסתכל צורה טובה. וואו. מנדיט, הכל. אוי, לא. אוקיי, יצאו פה בזול. מעולה. וואו, אני יצאו פה איזו, אז תראה מה עשה. וואו. למה שמת כלום עכשיו? איזה פרדיקטוס. וואו, אני לא מעכל את הפרינסס. וואו, אני לא מעכל את הפרינסס. הוא שם פיירבול על כלום. חברים, אני לא מעכל את הפרינסס. בין זה היה איזה סופר מג'יקל או מג'יקה, אבל בדרך כלל אני לא מקבל דברים לג'נדרים מתיבות כל כך גרועות. חבר'ה, נגיד ככה. כמו שאתם מכירים את האתר, קוראים לאתר שאתם סטאס רויאל, כן. אז עוד 13 תיבות אני מקבל סופר מג'יקל, כן. עוד 13 תיבות אני מקבל סופר מג'יקל, ואני וגיל, אני אשתדל לעשות... אופה, רגע, אני... אופה. חייב להגיד אופה. מעולה. סוף מישהו עם דק יותר טוב. כן חבר'ה. זה דק סייקל, זה רוק סייקל. אני מכיר את הדק הזה. סייקל בטורנדו. וואו. אין לי כלום. וואו, אהבתי את הטורנדו. שים. לא, מה אתה עושה? אוקיי, טוב. שתי נייטוויץ'. אני חייב לשים אלקטרו. אני שם אלקטרו. אוי, לא. יש! הפיירבול לא נגע באלקטרו. מעולה. בזה סרתי תני. חברים, אנחנו נעשה את הסרטון. נגיע לתיבה. אני עוד 5 לג'נדרים, יש לי את כל הקלפים, ועוד מעט תצא גם הבת. כן, עוד מעט תצא גם את הבת. למה שאני לא אשיג את הבת ברן 8? כאילו גם אני אעשה סרטון על האתגר, אם יהיה. כן, שלוח אותו, ויש! יפי לנו את הקינג. כן, האם לשלש?
לא עכשיו. חכה, אולי נשלש אותו בעתיד. עוד? לא. אוקיי. זה סתם בזבוז אליקסירים, מה הייתי שמה? זה ההזדמנות לצאת לקאונטר פוש. לא השתמשתי בלאפה, בוא נשתמש בלאפה. סגלי, תתענקק. וואו, אמרתי לך, עכשיו אני שם כלום. כלום. איזה עבוד, בוא נראה, איזה יהיה קטלני. איזה קטלני חברים, כן, אז הקלון הזה מאוד קטלני. שום, מה זה? לבה פאפס. מה זה מתקרב? וואי, הולכים לה כל הכלום. עוד לבה פאפס. אוי לא. הם לא חוזר. טוב, אהבתי. אוקיי, הוא פספס את זה לא טוב מאוד, זה לא טוב. זאפ. אם אתה לא נותן זאפ. שואו. אוקיי, הוא שם פה לוג על כלום. אני חיכיתי כאן שהיא תתמקד, ועכשיו... אוקיי, האם הבת שעברו אותו? כן. פרינצס זה אחלה של קלף, באמת. אני לא רציתי אותה כל כך, אבל מפריצ'ס הכל טוב. כאילו, לא אכפת לי אם הייתי מקבל ספארקי, אבל לפחות לג'נדרי מפריצ'ס. אם זה היה מאיזה לג'נדרי צ'סט, הייתי ממש מעצבן. אבל לא נורא. שים זאפ. טוב. היי חבר'ה. אני אעשה סייקל לפרינצס. שנייה, פרינצס. אני צריך לשים אותה כאן. מה אתה אומר? באמת? ונראה לי ניצחנו. לשלש? לא לשלש. מה רגע, יש לו זאפ. אוקיי, יש לו זאפ. אוי לא. אם הם מנצחים, אוי לא, אין לי כלום. אייס וויזארד, כי אנחנו רוצים שלוש. שים זאפ כבר. אייס וויזארד, בבקשה, אייס וויזארד. לא, אתה גרוע מדי בשביל לנצח. אוקיי, לא שילשנו. אוי, סופ! שואו! איזה באסה. לא, אבל ניצחנו. אנחנו כבר סיימנו קלאנצ'ס, פתחתי היום בבוקר, לא יצא בדיוק מלא, הנה עוד פעם. אנחנו ממהרים לאיזשהו מקום, פלק אתה איתי? כן. אותו דק, הוא מתחיל שוב פעם עם האוק פייר ספיריט, בוא נשים קלון, בוא נזרום איתו. אוי לא. אוקיי, חבר'ה, עכשיו אני הסתכלתי בסטאס טרויאל ועוד 7 יש לי באתיקל, אז אולי אני אשמור את זה בפתיחת תיבות. כן, שמור לי את זה, אני חייב פתיחת תיבות, לא עשיתי להם, פעם היה לי איזה 5-4 תיבות, אבל לא היה לי עדיין ערוץ, אז לא שמעתי. כן חבר'ה, גם לי יש ערוץ, אז אנחנו נעשה את זה בשתי ערוץ. יודע מה, אז בוא נעשה בשתי ערוצים, תעשה בשלך ותשלח לי. או שנעשה... לא, נעשה בשלך, כי שלך יש לך איכות. כן, בוא נעשה בשלי. כן חבר'ה. אני הורדתי את האפליקציה כמובן, לפלג אין קלאש בטלפון שלו בטאבלט, אז... כן. שים טוב, לא משתמשים ככה בטורנדו, אל תשתמשו איתו למעלה, זה לא טוב. אוקיי, אנחנו ניתן לה להוריד את הבניין, כי במילא הבניין הזה אבוד. מה בטאבלט? אתה רוצה להוריד את האפליקציה בטאבלט? לא. אז עונה. נכון. טוב, עוד מעט נדבר על זה. מעולה, אהבתי. בוא נשים פרינצס ככה. למה הוא משקיע מלא ואני משקיע גם מלא? זה לא טוב. אבל אוקיי, יש לכם פה הזדמנות לקאנטר פוש, אבל... גן סקלטון מקנטר פה את הכל. אוקיי, אבל יהיה בץ, ואולי נצרף איתם את זה. לא עבד לי טוב. בץ. לא היה דף. היה. ברור שהיה מתו. אוקיי. לזה הפרינסס גם טובה לסקרמי ולכל דברים. אחלה קלף. וואו, אני לא מאמין שקיבלתי את זה ועוד מפריש, זה כזה נדיר לקבל לג'נדרי מפריש. זה לא כזה נדיר. לא הגענו לבמיה. כאילו לא, אבל... כל הזמן שאתה פותח זה 50, לא, 70% לג'נדרי, 30%. לא, תגזים, מה יש לך? תראו כמה דקי 30% לג'נדרי, 30% לג'נדרי, הם 70% לא. זה קשה, אני כל כך מחכה לזה, ואני חושב... היה טוב דווקא. אבל הפסדנו.
אל תשים זר, יש לי אלקטרו, אל תשים זר. אוקיי חבר'ה, אולי זה היה המשחק האחרון לסרטון, לא גיל? אחרי זה אני חושב נעשה עוד משחק יהיה כיף. כי הסרטון הזה מתארך. וואי, הם שלחו 2 מרוז, נראה לי. כן, זה ירקין כסתורה, נשים כלום, למה ככה? בוא נעשה את המשחק האחרון שם. אוקיי חבר'ה, אנחנו תכף חוזרים אליכם, כי אני צריך לדבר.